מנותק, ציר הסדרות בראפ, האיונה 2. אחרי שהם חשבו שהעולם ניצל, הילדים גלים שמשהו קרה, ההיסטוריה השתנתה, אדי דיקטטור ויש ציידי טיימרים שמחפשים אותם וזה הם עצמם. ענה ציידת הורגת את ליבי, אבל היא מספיקה להגיד לחבורה שדילן חי ונמצא בעבר, הם צריכים אותו אז הם חוזרים בזמן ל-1909 לכפר טיימרים על האי. יש להם את דילן וג'יני וצ'יף שהבריח אותם כשהם היו קטנים. הוא ניסה להציל אותם מהגורל, אבל ההיסטוריה מתקנת עצמה, יצרה את קיירן השטן ולמנוע מדילן להציל את העולם. קיירן שנכנס לתוך אדי מגיע לכפר, גם ליבי הציידת שעכשיו היא טובה, הם הורגים את אדי אבל קיירן נכנס לגוף של דילן ומשתלט עליו. ליבי מבינה שהדרך היחידה לנצח היא להשמיד את המסע בזמן, וככה קיירן מחוסל והחבר'ה נשארים בעבר.